как дела? אני רוצה לספר מה קרה השבוע, אני הלך מוסך באזור תעשייה חדרה. אני הלך מתקן בעיה ברכב. בא בן אדם שם, פתח מכסים, אמר, אוי אוי אוי, אתה חבל על הזמן. עכשיו אני יודע שיש בעיה בבחנה, אבל בסדר, אני לא מדבר. אני אמר בסדר, בוא נראה מה הוא אמר. הוא אמר, חביבי, אתה הלך פה כל השטרינגים וכל הבוחנים וכל הרושמנות. אני אמר, מה קרה? מה זה שטרינגים? מה זה שטרינגים בלה? יא טווניוך טפטל דבר, מה זה שטרינגים? מה בא מדבר זה? מה בא מסבן דבר אני? מה קרה? מה קרה? אתה רוצה בונבוניירה? מה אתה מדבר זה ככה? אני אמר בן אדם, תעשה חשבון נפש עם עצמכם לפני אתה משקר. תעשה חשבון נפש עם עצמכם. לא צריך ככה בא מרמים. אתה יודע, אני אמר, אני בן אדם מבוגר, אתה ילד, אני מתי רקד שוקולה עילה במחשקלה, אתה כפרה, אתה שיחקת בייבלייד בלעד. מה קרה? יא твой душу мотал דבר הזה, מה קרה? אני אמר. הוא אמר, בסדר, בבא סליחה, אני לא אמר, אני רוצה מסדר דבר, רוצה זה, רוצה אתה. אני אמר, חבר, הכל בסדר, הכל בסדר. אני לא ורזקוניה, אני לא מפיוזה, אני לא אוטוריטט, אבל הכל בסדר. בן אדם ואני זוכר דבר. אני זוכר דבר כזה אמר. אין דבר. אחר כך הוא אמר, אני מצטער, אני סורי דבר, סליחים. אני אמר, אל מבקש דבר, אל מבקש שום דבר, אני אמר. כולם, יש רמאים, אני אמר. הרבה רמאים חרא. אני אחרי זה הלך חנות, רצה מתקן מפתח רכב. הוא אמר לי, אתה צריך להחליף את כל המפתחים. אני אמר, הלו, מה קרה עם מחזיקים שלי? מה אתה רוצה מחזיקים שלי? כל דבר רוצה מחליפים. מה קרה? רק צריך עושה שם איזה סטינג קטן, מה קרה? רצה מחליף כל מחזיק זה דבר. יא твой душу мотал דבר, אני אומר. לא רוצה ככה כל דבר אנשים בלי. מה?